איתנו ניר סטילוגלו, מנכ"ל נחלים, ביטוח נסיעות לחו"ל בקבוצת פירמה. שלום, תודה רבה שבאת אלינו. כן, אז באמת אפשר לומר שעכשיו זה לא בדיוק מצב רגיל. כן. נכון, נכון. ויש השלכות ביטוחיות למצב הזה כשטסים לחו"ל, לתקופות כאלה ואחרות. נכון, יש הבדל מאוד משמעותי בין נסיעות קצרות שנוסעים לסוף שבוע, לבין נסיעות ארוכות. אנחנו נפגשנו לא מזמן בימי שגרה, ודיברנו על הנושא של ביטוחים לתקופות ארוכות. ביטוח נחלים למעשה עוסקים בביטוחים לתקופות ארוכות, לפני הקורונה, לפני מלחמה. בימים של מלחמה, כשאנשים יוצאים לתקופות ארוכות, והם רכשו ביטוח שמותאם לתקופה קצרה, ואז הם מתחילים להרים אלינו טלפון ולהגיד, נתקענו. נתקענו בלי ביטוח, ואי אפשר להאריך את הפוליסה. וצריך, המסר המרכזי שיש לי לומר היום, זה קודם כל חשוב לרכוש ביטוח לפני שיוצאים מישראל. רוב הציבור לא מודע לזה. לך זה ברור, אבל לא. אני מקבל עשרות שיחות ביום, שמגיעים אלינו אנשים שנתקעו בלי ביטוח בחו"ל, יצאו בחופזה מישראל, הגיעו ליעד שלהם, ורוצים לרכוש. למה אתה אומר שזה כל כך חשוב? יש מה לעשות אבל בסיטואציה כזאת? אז אני אסביר. כן. א', בדיוק, אני מחלק את זה לשניים. הדבר המרכזי זה קודם כל, גם אם אתם בשדה, תיצרו איתנו קשר. תרכשו ביטוח לפני שאתם יוצאים מישראל. לפני שאתם יצאתם משדה התעופה. אבל אתה אומר את זה פעמיים, או שאם אני כבר בחו"ל, אני לא יכול לרכוש ביטוח? ברגע שאתה כבר בחו"ל, אתה לא יכול לרכוש ביטוח באופן עקרוני. אצלנו בנחלים, לקהלים שלנו שמותאמים לתקופה ארוכה, בין אם זה נוודים דיגיטליים שעובדים ברחוק, שלהם אנחנו יכולים לספק פתרון גם מחו"ל וגם לתקופות של עד שנתיים. כן. וגם מעבר לזה, לספק פתרון גם לרילוקיישן או רילוקיישן רך, כלומר, לא מנותקי תושבות, או משפחות במסע, או סטודנטים שאנחנו מבטחים בחו"ל לתקופות מאוד ארוכות, להם אנחנו יודעים לתת פתרון גם כשהם שוהים בחו"ל. האם יש הבדל בין משפחה שהחליטה שהיא על דעת עצמה יוצאת, מסיבות כאלה ואחרות, לשקט שלהם, ולהמשיך לעבוד, כמו שאמרת, בדרך כזו או אחרת, או מישהו שבאמת נשלח על ידי חברה כאן בישראל, לקיים את עסקיו מחו"ל, כי גם זו תופעה שקיימת? מבחינת ביטוח יש הבדל, אבל ההבדל הוא לא דרמטי. זאת אומרת, עולם הביטוח נחלק לשני חלקים, לביטוח רפואי שהוא כולל שגרה, מניעה וכיסויים נוספים, וביטוח שאנחנו מכירים מעולם הנסיעות, ביטוח חירום. חירום זה כאב ראש, אשפוז וכולי. החלק הזה שאנחנו יוצאים לחו"ל, אנחנו צריכים לוודא שהביטוח יתאים לנו כמו כפפה. זאת אומרת, שאני קונה ביטוח לסוף שבוע או לשבוע או לחודש, אני קונה כל מיני כיסויים, כמו כבודה, מחשב, טלפון. הכיסויים האלה זה עלות ליום. וברגע שאני משפחה של 5 נפשות, שאני עושה לתקופה ארוכה, הביטוח הזה יכול לעלות אלפי דולרים. שאני אומר אלפי דולרים, זה אפילו אלפי דולרים לחודש. זאת אומרת, אם אני רכשתי את כל הכיסויים האלה בראייה ארוכת טווח, העלויות האלה הן דרמטיות. לכן, החשיבות היא גם ההתאמה של המוצר שיתאים גם לתקופת הביטוח וגם לכיסויים הנרכשים. אז באמת התקופה... עוד משפט, כי כשאני כבר בחו"ל, אני מקבל הרבה מאוד שיחות של אנשים שקנו דרך קופת חולים או דרך כרטיסי אשראי וקיבלו 3 ימים בחינם ביטוח, ואז הם נתקעים, אומרים שהזול הוא לפעמים יוצא יקר, נתקעים בחו"ל עם ביטוח שהם רוצים להחליף וליצור איתנו קשר, יוצרים איתנו קשר, להחליף את הביטוח. יש מענה לזה? יש לך מענה לזה? אז אנחנו, במקרים כאלה, שאנשים שיצאו אחרי 7 באוקטובר, אני אומר להם שהם צריכים להישאר עם הביטוח שאיתו הם יצאו מישראל עד החזרה שלהם לארץ. אלא אם כן, זה אותם קהלים שדיברנו, נוודים, משפחות מטיילות וכולי, שלהם אנחנו נותנים מענה. אז הם נתקעו. כי הם רוצים להוזיל את הביטוח, והם נתקעו, בדיוק כמו שאתה אומר. ואז במקום לשלם 2 או 3 דולר ליום, הם עושים את עצמם, משלמים 7, 8, 9 דולר ליום לבן אדם. תכפיל את זה ב5 נפשות, זה הופך להיות מחיר פשוט שלא תמיד אפשר לעמוד בו. ואז מה הם עושים? יש אנשים, וזה עוד מסר שחשוב לי לומר היום, לא לשקר לחברות ביטוח. עכשיו, למה אתם אומרים? למה אני בכלל מעלה את זה? הסיבה היא שיש אנשים שיודעים שאי אפשר לרכוש ביטוח שכבר נמצאים בחו"ל, אז הם נכנסים באמצעות VPN, באמצעות התחזות, כאילו הם נמצאים בישראל, רוכשים ביטוח, אבל הם קונים נייר שאין לו שום משמעות. זאת אומרת, הם משלמים, אבל ביום מקרה הביטוח לא יהיה כיסוי רפואי. כי יעלו על זה? אתה אומר, יעלו על זה. לא רק שיעלו על זה, גם אם לא יעלו על זה. אפשר לשלוח בן משפחה אחד לישראל, ובעודו צועד על אדמת הקודש לעשות? אפשר לחזור לישראל, שווה להגיע בחוץ לארץ, לעשות ביטוח ולנסוע שוב. זה קרה לנו בתקופת הקורונה, שאנשים הגיעו לישראל כדי לרכוש את הביטוח ולצאת שוב. חכם. אבל מה שכן, ברגע שרכשתי ביטוח שאני כבר שוהה בחו"ל, בסיטואציה כזאת, לא סתם אמרתי, הנייר הוא ריק מתוכן, הוא לא ייתן לנו מענה ביטוחי.
היציאה מישראל, אני רוצה להסביר את הלוגיקה. אין את התיק הרפואי לחברת הביטוח במקרה של תביעה. היא לא יודעת אם בן אדם קנה את הביטוח אחרי שכבר קרה משהו. אין יכולת גם להפעיל אפילו חוקר במידת הצורך. ברגע שיוצאים מישראל, יש את התיק הרפואי לחברת הביטוח. כן, תגיד, מבחינת הנתונים, מן הסתם פחות אנשים טסים עכשיו לסופאשים בחו"ל, אבל האנשים שטסים לזמן ממושך, ראיתם שינוי עכשיו במלחמה? מהנתונים שלנו, עוד מתקופת הקורונה, אנחנו כן רואים אנשים שיוצאים לתקופות ארוכות, אבל אנחנו גם רואים אנשים שחוזרים לפה. זאת אומרת, אנחנו רואים אנשים, ויש מגמה של אנשים שיוצאים לתקופות ארוכות, תקופות של שנה, ואפילו גם יותר מזה, יוצאים אפילו משפחות לחפש את מה שנקרא, את מזלם או להתאוורר, וחוזרים גם לישראל. זאת אומרת, אנחנו כן רואים חזרה גם לישראל. ניר, תודה רבה על הדברים האלה. תודה רבה.